את המשאבים נכנסים, איך שהמשאב נכנס, חטפת בומבה. היה לי פה כמה קטעים שסגרתי עם הנוע וטיפסתי. אני רואה את אילן טס ככה, אני פה מאחוריו. אני חוטף מנוד, מה זה מנוד? מטפס, איזה כמה מטרים. עכשיו אני רואה את אילן. מה זה, אתה חוטף קיפול? דיק! ונפתח ככה. חטף קיפולים? מספיק להרים את הראש, אני לא יודע אם ראית את זה. בטח שראיתי. ראית? החוף היה הרבה יותר תזזיתי מה שקורה.